שלום לכולם. בשאלה מספר 20, רואים למשל צלותיו של ריבוע, בנו שני משולשים שווי צלעות, משולש AEB ומשולש BFC. שפותחים אחת השני בנקודה G, שנמצאת פה. אורך צל הריבוע, 6 סנטימטר, 6, 6, 6 ו-6. אם הקודם משולשים שווי צלעות, מה זה בעצם אומר לנו? זה אומר לנו שהזווית פה היא 60, אומר שהזווית פה היא 60, כל הזווית הזאת היא גם 60, כאן יש לנו 60 וגם כאן יש לנו 60, וגם כל זאת היא 60. שעשו אלף שכל הזווית הזאת היא 60 וכל הזווית הזאת היא 60 וכל הזווית הזאת היא 90 כי זה ריבוע. זה אומר שאם אני קורא לזווית כאן X, הזווית שתהיה לנו כאן היא תהיה 60 מינוס X, והזווית הזאת היא פה, שצריכה להשלים את כולה ל-60, היא תהיה X. אבל בנוסף אני יודע ש-X ו-60 מינוס X, ו-X כולם ביחד צריכים להיות 90, שזה הכל פה. אני יכול להגיד ש-X ועוד 60 מינוס X, שזה הזווית פה באמצע, ועוד ה-X פה, בסך הכל הם שווים ל-90. אנחנו נקבל ש-X שווה ל-30 מעלות. זה אומר שזווית שיש לנו כאן במקום X, אני יכול לרשום 30. ואם הזווית פה היא 30 והזווית פה היא 60, הזווית כאן היא 90 מעלות. עכשיו, חשוב שנבין אותנו למה עשינו בכלל את כל התהליך. אנחנו צריכים למצוא את BG. ולמדנו שכדי למצוא אורך של ישר, בשאיפה ננסה לשייך אותו למשולש ישר זווית. כדי לנסות לשייך אותו למשולש ישר זווית, אנחנו צריכים לעבוד על הזוויות. אז בעצם משולש AGB הוא משולש זו, משולש עם 30, 60, 90. אנחנו צריכים למצוא את BG. BG, היא הצלע שמול ה-60. היחס שלנו במשולש זו, אני מזכיר, זה 1 שורש 3 ל-2. אנחנו יודעים את AB. AB זה הצלע שמול ה-90. אז היא בעצם ה-6 שלנו. אנחנו רוצים למצוא את מה שמול השורש 3. אז נגיע קודם כל למה שמול ה-1, כדי להגיע למה שמול ה-1 אנחנו מחלקים ב-2 על פי היחס מ-2 ל-1, אז יש לנו פה 3, ועכשיו כדי להגיע מה-3 ל-BG שזה מול ה-60 אנחנו כופלים על פי היחס שזה שורש 3, ולכן אנחנו נקבל 3 שורש 3, שזה תשובה מספר 1. שוב פעם יש לנו את ה-3, אני מכפיל על פי היחס ואני אקבל 3 שורש 3, ושוב פעם תשובה 1.